שלום, ועמו קומיסר. קלה. קלה אינויבה. קלה. וכנדו אלגן קר כזר, קומה נויבה, אלווי פרגונטר. תתחתני איתי? תתחתני איתי? קזה קומיגו. תתחתני אקזה, איתי אקומיגו. היא רוצה להתחתן. היא רוצה להתחתן. היא, אלה, רוצה, קר, להתחתן, כזר. היא רוצה להתחתן. הקלה רוצה להתחתן. פחד. פחד אמדו. כואנדו אל גודה מדו, פלמוס, איזה פחד. איזה פחד, כמדו. אומן פלה, אני פוחד. אני פוחד. אני, אהו, פוחד. תאו מדו. אמוליאר פלה, אני פוחדת. אני פוחדת. תאו מדו. אומן פוג'ה פלר, אני מפחד. אמוליאר תמבן פוג'ה פלר, אני מפחדת. איסו נו את האסקריטו, מייסדה פרפלר. אגורה או פרוקסימו סלייד. מצחיק. מצחיק אה אינגרסדו. מצחיק אה אלגו אינגרסדו. כואנדו אלגו ריאלמנטי אינגרסדו ספלה, איזה צחוק. איזה צחוק. כה אינגרסדו. דאטם בן פרפלר, זה ממש מצחיק. זה ממש מצחיק. ריאלמנטה אינגרסדו. ממש ריאלמנטה. זה ממש מצחיק. אנטון, קלה נויבה, פחד מדו, אי מצחיק, אי אינגרסדו. מצחיק. ספרו כסופוי קלארו, פרקטיקן הפרונונסיה, היא בוא הסורצ'ה, להתראות.